כבר היום על 80% מפעולות הברכיים, זה האזור הקדמי יותר. בכל מקרה גם כן שאר הבעיות מתקשרות בנושא של ההרצאה שלנו היום. זה מיסקוס מה שאני קוראים? לא, מיסקוס עוד פעם. בצורה עקיפה גם כן נגיע למיסקוסים, אבל יותר אנחנו מדברים יותר על החלק הקדמי של הברך, פחות משהו בתוך הברך, רצועות צולבות. בסוף אנחנו גם נגיע לזה, אם יש שאלות, אז בשמחה ככה נקשר את הכל בסוף למבנים. ההרצאה, יש דוקטור בארצות הברית בנוף קרוליינה, קריס פאוול, שהוא המוביל בתחום הזה, שבעצם זו השיטה שאני עובד בה, וכמעט, בוא ניקח, בשנים האחרונות השיטה שלו נכנסה מאוד חזק, הוא המוביל העיקרי בתחום הזה מבחינת מחקר. אביב להב, הוא אחד שעזר לי לעשות את המצגת, העמיד שלי למקצוע. ניגע ככה בקצרה, אז כמו שאמרנו, בעיות ברכיים, החלק הקדמי, הפטל פמורל, נקרא גם רונז ני, זו הפציעה הנפוצה, בסביבות ה-80%. ניגע ככה כמה מילים על אנטומיה, שנוכל לדבר ככה בשפה משותפת, ממש לא מסודר ולא זה. הברך, המפרק הכי גדול בגוף, נושא הרבה מאוד עומסים, שבעצם הברך מחולקת לכמה תתי מפרקים, שיש את הפטלה, יש את הפטלה בעצם שהיא איזה מפרק צף, עצם צפה בתוך כל הקומפלקס הזה. יש את המפרק הגדול שעצם הירך ועצם השוק. אנחנו נתמקד, רוב הבעיות שלנו נובעות במפרק הפטלה, ומה שקורה גם בכל המפרק הגדול. מה שחשוב פה לראות בתמונה הזאת, יש משהו שנקרא, מושג שנקרא Q-angle, שזה בעצם מה שמבדיל גם מבחינת פציעות אצל נשים ואצל גברים. המצב הנורמלי, ה-Q-angle, לא משנה, לא ניכנס עכשיו איך מודדים את ה-Q-angle, אבל המצב הנורמלי שפחות או יותר אנחנו רואים פה קו ישר מבחינה ביומכנית, בין השוק לבין מפרק האגן. במצב קצת יותר, כאילו עם הבעיות, יש פה פחות או יותר בין 15 ל-20 מעלות של ה-Q-angle. זה נחשב הנורמה, ברגע שיש יותר מזה, אז מתחילים הבעיות המפרקיות שאנחנו עליהן תכף נרחיב. בעצם אנחנו מדברים על קריסה של הברך פנימה. ואז מתחילים כל העומסים, עומסי היתר על המפרק של הפטלה, וזה מה שגורם לדלקות, קרעים ועומסים משתנים שם. פה מבט על הברך זה מלפנים? כן, זה מבט מלפנים. זה רגל ימין? שזה שומעת מולנו? כן, זה רגל ימין. ופה הברך פורסת פנימה. כן, כל העניין של הברך פורסת פנימה, אנחנו ניגע בזה הרבה. זה קצת הוספנו את השרירים. עד לפני כמה שנים יותר התעסקו כל ייצוב הברך עם השריר העיקרי של הארבע הראשי, שאמרו שברגע שהוא יהיה חזק, הברך תהיה יציבה. מי שיצא להיות אצלו אורתופדים לפני כמה שנים, כל הזמן אמרו בעיות ברכיים לחזק את השריר ה-VMO, כן, הבאסוס מדיאליס אובליק, כל האזור הזה, ברגע שזה יהיה יציב, כל הברך תתפקד במצב טוב. היום אנחנו קצת יוצאים החוצה מהברך עצמה, אלא מבינים שיותר להשפיע על הביומכניקה של הברך, אנחנו צריכים לחזק יותר את השרירים של האגן, ירך, אנחנו ניגע בזה בהמשך. אבל פה התמונה היפה הזאת, כל השרירים פה למעלה זה חלק מהארבע הראשי, כל השריר העיקרי שמייצב את הברך, שמחולק לכמה שרירים, ואנחנו רואים פה את הפיקה, את הפטלה בעצם שהיא, כמו שבהרצאה של קריס פאוול, הדוקטורט מארצות הברית שהזכרתי לו קודם, הוא אומר שהברך בעצם זה רק הקורבן. כל הבעיות ברכיים, פחות יש להתמקד בברך עצמה, אלא יותר מושפע ממה שקורה בעיקר באגן. גם יש מקרים שזה מושפע כמובן ממה שקורה בקרסול. אבל הברך עצמה היא בסך הכל היא הקורבן, אין לה יותר מדי משחק. אלא יותר אפשר להשפיע עליה על ידי החיזוקים של האגן וקצת משחק עם הקרסול. אוקיי. שעיקר הבעיה שלנו מתחילה כשהקואדריספס דומיננס, כן? השריר העיקרי, השריר הארבע הראשי למעלה, הוא משחק תפקיד חזק מאוד, ואנחנו רואים את זה הרבה מאוד אצל ספורטאים מקצועיים, אם זה רצנים, אם זה רוכבי אופניים מקצוענים,
רואים את כל השחקני כדורגל עם השריר הארבע ראשי מאוד חזק, ברגע שמתחילים לבדוק יותר לעומק את כל העיצוב של האגן, רואים שזה לא יציב וזה לא מספיק חזק לעומסים שהם נמצאים בו. כן, כאשר אנחנו מבצעים, בדיקה שאנחנו מבצעים סקואט לא נכון, שזה מבחן כיפוף של הברכיים, לפנים, אנו מעמיסים עומס רב מדי על שרירי הקואדריספס, דבר שמעמיס על הברך ובעיקר על הפטלה. כן, זה בקואד דומיננס, ברגע שלא משתמשים נכון בצורה בשרירים של האגן, אלא רק כל העומס מגיע לשריר הארבע הראשי הקדמי, זה יוצר הרבה עומס על הפטלה, שבסוף אנחנו מדברים על עומס יתר, ואז בסוף גם הפטלה נשחקת שם, כל האזור, מה שראינו קודם. כמו כן, אנו מנטרנים את השימוש בשרירי הגלוטיוס, שזה שרירי הישבן, שרירי הירך, וזה בעצם, זה עיקר הבעיה, זה עיקר שמה שגורם זה קריסה אידיאלית וקריסה פנימה של הברך. ברגע שאנחנו משתמשים בצורה נוראה בשרירי הירך והישבן, זה מה שגורם לקריסה פנימה של הברך, וזה מה שגורם אחר כך לבעיות בברך. לא יודע אם אתם רואים, זה ברגל ימין שלו, רואים אותה קצת קורסת פנימה, זה מבחן הסקואט. שאנחנו רואים ברך ימין קורסת פנימה יותר מברך שמאל, וזה מה שאנחנו עושים כשמישהו בא אליי לטיפול, אני מבקש ממנו לעשות, יש כמה בדיקות שאנחנו עוד מעט נוכל להקדים אותן, אבל הקריסה פנימה, זאת קריסה יחסית קטנה. אני לא רואה, אתה יכול להראות את זה יותר קודם. הקריסה קצת פנימה ברגל ימין שלו. פה, אם אתה יכול עם האור, אתה טיפה קורסת פנימה. זה המשך הסבר של קצת את הכוחות שפועלים על הברך בזמן ריצה, הליכה, אנחנו רואים את זה בתמונה בצד שמאל. סך הכל הברך, כמו שאמרנו, הפיקה מעין עצם צפה שם, שמחוברת, היא העצם היחידה בעצם שלא מחוברת בשני הצדדים שלה לעצם, אלא היא בעצם עצם צפה ומחוברת לרצועות משני הצדדים. ובעצם בזמן כיפוף שלנו הברך, הפיקה, היא יורדת קצת למטה, בזמן אישור היא עולה למעלה. יש שם הרבה מאוד תנועות, הרבה מאוד עומסים, זה מה שאנחנו רואים בתנועה בצד שמאל. ואנחנו רואים בצד ימין עוד פעם, על העבודה, על התיקון של הכניסה פנימה. יש פה הרבה עניין של למידה מוטורית. כן, בן אדם שרגיל לעשות סקוואט ככה 20-30 שנה, כאילו לא מספיק שנחזק את השרירים, אלא צריכים את הרבה עניין של הלמידה המוטורית, שהוא יפנים את זה ושהשרירים יבינו איך שהם צריכים לפעול. יש פה הרבה את העניין של הלמידה המוטורית, שאנחנו רואים את הקוויז פאוורס שם עוזר לו... מיכאל, אז רגע, אם אני מתייחס, אתה אומר שהסקוואט הוא סוג של בדיקה. כן, זה סוג של אינדיקציה מבחינתנו. אם אתה נגיד מראה למישהו איך לעשות סקוואט נכון והוא עושה הרבה סקוואט, האם זה גם סוג של תיקון? עוד פעם. שזה יחזק את השרירים שאתה אומר שלא נכון. זה שלב ראשון של הבדיקה, יש אחר כך קפיצות, יש דינמיקה של להכניס אותו ממש למצב שהוא מתאמן, ואנחנו ניגע בזה. סקוואט זה איזשהו בדיקה מבחינתנו לראות מה מצב היציבות של הברך. סקוואט, קפיצות, כל מיני דברים כאלה שרואים ממש את הקריסה פנימה. אם כשאני עושה סקוואט ואני מרגיש לחץ בברכיים, זה אומר שהמצב לא טוב, או שזה אומר שלא כדאי לעשות את זה, או שזה לא? לא, תלוי דבר ראשון, יש דרך נכונה לעשות סקוואט ויש דרך לא נכונה לעשות סקוואט. אז שצריכים לראות בדיוק איך אתה עושה סקוואט, ולפי זה נדע את הלחץ, כאב, לחץ וכו'. בסדר? ממשיכים הלאה. בעצם עכשיו אנחנו מתחילים להגיע למה שקוויז פאוורס החידוש שלו, שהגלוטיוס מקסימוס זה בעצם, תזכרו את התמונה הזאת, שזה הישבן של הפרה החמודה הזאת שם, זה בעצם ההיילייט של ההרצאה. כן, שריר זה, כן, הגלוטיוס מקסימוס, השריר העיקרי של הישבן, שריר זה פועל בשלושת הממדים, אחרי הסיבוב חיצוני של הירך, ישור לאחור, והאבדוקציה של הירך, כן? שלושת המבנים, שלושת הפעולות האלה בעצם גורמון, זה בעצם הדבר היחיד שמונע מהברך לקרוס פנימה. בעצם השריר העיקרי של הישבן. זה אבדוקציה? זה הגלוטיוס מקסימוס. זה ככה הוא נקרא. מה זה אבדוקציה? אבדוקציה, תנועה החוצה. זה אמרנו, סיבוב חיצוני, אבדוקציה ותנועה לאחור. זה הפעולות שהשריר הזה עושה. חולשה בתיקון לירידה בשליטה, הפרונטלית והסגיטלית, מושגים מבחינת, כן, הפרונטלית והסגיטלית, זה בעצם מה שיגרום לקריסה פנימה מבחינה ביומכנית של הברך.
ובכך תגדיל את העומס, הסטרס על הגפה התחתונה ויצירת פתולוגיות בעיקר בפתלה. כן, כל העניין של הקריסה פנימה, זה יגרום לשינויים מבחינה ביומכניקה, כן, אנחנו הולכים פה לדבר ביומכניקה, מומנטים על העצם, ופשוט פיזיקה פשוטה, שזה מה שגורם לרוב הבעיות בפתלה שלנו. ובפרט